הראשונה אל הקורינטים. הראשונה אל הקורינטים א'. מעת שאול, שנקרא להיות שליח המשיח ישוע ברצון אלוהים, ומעת סוסטניס אחינו. אל קהילת אלוהים שבקורינטוס, לאלה אשר קודשו במשיח ישוע, ונקראו להיות קדושים יחד עם כל הקוראים, בכל מקום ומקום, בשם אדוננו ישוע המשיח, אדוננו כאדונם. חסד ושלום לכם, מאת האלוהים אבינו והאדון ישוע המשיח. אני מודה לאלוהי בכל עת בעבורכם על חסד אלוהים שניתן לכם במשיח ישוע. כי בו נעשיתם עשירים בכל, בכל עומר ובכל דעת. ועדות המשיח קיבלה תוקף בקרבכם. באופן שאינכם חסרים שום מתנה רוחנית בציפייתכם להתגלות אדוננו ישוע המשיח. אשר גם יחזק אתכם עד קץ, למען תהיו נקיים מכל אשמה ביום אדוננו ישוע המשיח. נאמן הוא האלוהים, אשר קרא אתכם לחברת בנו ישוע המשיח אדוננו. אחי, אני מפציר בכם בשם אדוננו ישוע המשיח, שתהיו כולכם תמימי דעים במוצא פיכם, ושלא יהיו פילוגים ביניכם, אלא עמדו מאוחדים לגמרי באותה מחשבה ובאותה דעה. אחי, נמסר לי מעט בני משפחת קלואה שיש מריבות ביניכם. אני מתכוון לכך שכל אחד מכם אומר, אני שייך לשאול, או אני לאפולוס, אני של קיפה, ואני של המשיח. ובכן, האם המשיח התפלג? האם שאול נצלב בעדכם, או לשם שאול נתבלתם? תודה לאל שלא התבלתי איש מכם זולת קריספוס וגיוס. ואני אומר מישהו, כי לשמי נתבלתם. אמנם התבלתי גם את בני ביתו של סטפנס. מלבד אלה, אינני יודע אם התבלתי איש. כי המשיח לא שלחני להטביל, אלא לבשר את הבשורה. לא בחוכמת מילים, פן יהיה לריק צלב המשיח. הן דבר הצלב הוא סיכלות בעיני העובדים. אך לנו, הנושאים, הוא גבורת אלוהים. שהרי כתוב, האבד חוכמת חכמים ובינת נבונים אסתיר. איה החכם, איה הבקי בתורה, איה המתפלמס של העולם הזה. האם לא שם האלוהים את חוכמת העולם לאיוולת? ומאחר שבחוכמת האלוהים לא השכיל העולם לדעת את אלוהים באמצעות חוכמה, ראה אלוהים לנכון להושיע את המאמינים על ידי הכרזה שנחשבת לסכלות. הנה היהודים מבקשים אותות, והיוונים מחפשים חוכמה. אבל אנחנו מכריזים משיח צלוב, אבן נגף ליהודים וסכלות בעיני היוונים. אולם לנקראים, הן מקרב היהודים, הן מקרב היוונים, משיח שהוא גבורת אלוהים וחוכמת אלוהים. הן סכלות אלוהים חכמה מבני אדם, וחולשת אלוהים חזקה מבני אדם. אחי, ראו מי אתם שנקראתם. לא רבים מכם חכמים מבחינת העולם הזה, לא רבים חזקים ולא רבים רמי יחס. אבל אלוהים בחר בכסילים אשר בעולם כדי לבייש את החכמים, ובחלשים אשר בעולם כדי לבייש את החזקים. בנחותים אשר בעולם ובנחשבים לפחותי ערך בחר אלוהים. בדברים שהם כאפס כדי להשפיל עד לאפס את הדברים הקיימים. למען לא יתהלל איש לפני האלוהים. אבל ממנו קיימים אתם במשיח ישוע, אשר היה לנו לחוכמה מאת אלוהים, לצדקה, לקדושה ולפדות, כדי שהמתהלל יתהלל באדוני, כמו שגם כתוב. הראשונה אל הקורינטים ב' ואני, אחי, כשבאתי להודיע לכם את רז אלוהים, לא באתי עליכם במילים רמות או ברוממות חוכמה. החלטתי אז שלא לדעת דבר בקרבכם זולת ישוע המשיח, והוא צלוב. ואני, בחולשה ובפחד וברעדה רבה הייתי אצלכם. דיבורי והטפתי לא לובו בפיתויי מילים של חוכמה אנושית, אלא בהוכחה של רוח וגבורה. כדי שלא תסמך אמונתכם על חוכמת בני אדם, אלא על גבורת אלוהים. אנחנו דוברים חוכמה בין המבוגרים, אך לא חוכמת העולם הזה,
גם לא חוכמת שליטי העולם הזה הבאים אל קיצם. אנחנו דוברים את חוכמת אלוהים הנסתרת. החוכמה שהייתה גנוזה ואשר לפני העולמים יעדה אלוהים לתפארתנו. ואיש משליטי העולם הזה לא ידעה, שכן אילו ידעוה לא היו צולבים את אדון הכבוד. כמו שכתוב, אשר עין לא ראתה ואוזן לא שמעה ולא עלה על לב איש כל אשר הכין האלוהים לאוהביו. אך לנו גילה אלוהים על ידי רוחו אפילו את עמוקות האלוהים, משום שהרוח חוקרת הכל. מי מבני אדם יודע את אשר באדם, זולתי רוח האדם אשר בקרבו? כן, גם את אשר באלוהים אין יודע, זולתי רוח האלוהים. ואנחנו לא קיבלנו את רוח העולם, אלא את הרוח אשר מאת האלוהים, כדי שנדע את הדברים שאלוהים נותן לנו בחסדו. ואותם אנחנו מביאים לא במילים שחוכמת אנוש מלמדת, אלא במילים שהרוח מלמדת, כשאנו מפרשים דברים רוחניים בהגדרות רוחניות. אך האדם הנפשי אינו מקבל את דברי רוח אלוהים, שכן שכלות הם בעיניו. גם אין הוא יכול לדעת אותם, משום שהם נבחנים באופן רוחני. לעומת זאת, האדם הרוחני בוחן את הכל ואיש לא יבחן אותו. כי מי תיקן את רוח אדוני ואיש עצתו יודיינו, אך אנחנו יש לנו רוח המשיח. הראשונה אל הקורינתים ג' ואני אחי לא יכולתי לדבר עליכם כאל אנשים רוחניים, אלא כאל בלתי רוחניים, כאל תינוקות במשיח. בחלב הזנתי אתכם, לא במאכל, כי עוד לא יכולתם לאכול, אבל גם כעת אינכם יכולים, כי עודכם בלתי רוחניים. ומאחר שיש בקרבכם קנאה ומריבה, האין אתם בלתי רוחניים ומתנהגים כמו האנשים? הלא כאשר מישהו אומר, אני שייך לשאול, ואחר אומר, אני לאפולוס, האין אתם ככל האדם? מי הוא איפה אפולוס? ומי הוא שאול? משרתים אשר באמצעותם באתם לאמונה. ואיש איש כפי שחלק לו האדון, אני נתתי, אפולוס השקע, אבל האלוהים הצמיח. לפיכך לא הנוטע חשוב, אף לא המשקה, אלא האלוהים המצמיח. הנוטע והמשקה הם היינו הך, וכל אחד יקבל את שכרו כפי עמלו. שכן אנחנו עובדים יחד עם אלוהים, ואתם שדה אלוהים, בניין אלוהים. כפי חסד אלוהים שניתן לי, הנחתי יסוד כבנאי חכם, ואחר בונה עליו. אבל ישגיח כל אחד כיצד הוא בונה. כי איש לא יוכל להניח יסוד אחר זולתי היסוד שהונח, והוא ישוע המשיח. וכל איש, אם יבנה על היסוד הזה זהב או כסף או אבנים יקרות או עץ או חציר או קש, מעשה הוא יתברר, שכן היום יוציאו לאור, מפני שבאש יתגלה, והאש תבחן את מעשהו של כל איש ואיש. אם יעמוד המעשה שבנה, יקבל האיש את שכרו. אם יישרף מעשהו, יפסיד. הוא עצמו יבשה, אך זאת כעוד מוצל מאש. האם אינכם יודעים כי היכל אלוהים אתם, וכי רוח אלוהים שוכנת בקרבכם? אם ישחית איש את היכל אלוהים, אלוהים ישחית אותו, כי היכל האלוהים קדוש, ואתם היכלו. איש אל יטעה את עצמו. אם מישהו מכם סבור שהוא חכם בעולם הזה, יהנה לכסיל למען יחכם. כי חוכמת העולם הזה היא שכלות בעיני אלוהים, שהרי כתוב, לוכד חכמים באורמם. ועוד, אדוני יודע מחשבות אדם, כי המה הבל. על כן, אל יתהלל איש בבני אדם, הרי הכל שלכם. שאול, אפולוס, קיפה, העולם, החיים, המוות, דברים שבהווה, דברים שבעתיד, הכל שלכם. ואתם של המשיח, והמשיח הוא של אלוהים. הראשונה אל הקורינתים ד' ובכן, צריך שהבריות יראו אותנו כמשרתי המשיח וכמופקדים על סודות אלוהים. ואולם, מן המופקדים נדרש להימצא נאמנים,
לגבי דידי, דבר פחות ערך הוא להישפט על ידיכם, או להישפט ביום דין אנושי. אני אף לא דן את עצמי, כי אינני יודע דבר נגד עצמי. אבל לא בכך אני יוצא זכאי. האדון הוא השופט אותי. לכן אל תשפטו דבר בטרם עת, עד כי יבוא האדון אשר גם יוציא לאור את תעלומות החושך וגם יגלה את מחשבות הלב. אז תינתן התהילה לכל איש מאת האלוהים. אחי, הסיבותי את הדברים האלה על עצמי ועל אפולוס בשבילכם, למען תלמדו מהדוגמה הנוגעת לנו שלא לחרוג מן הכתוב, כדי שלא יתנסה איש על רעהו בשמו של אחר. שכן, מי מקנה לך ייחוד? ומה יש לך שלא קיבלת? ואם אמנם קיבלת, מדוע תתגאה כאילו שלא קיבלת? אתם כבר שבעים, אתם כבר עשירים, בלעדינו אתם הולכים. הלוואי שמלכתם באמת, כדי שגם אנחנו נמלוך איתכם. אשר לנו השליחים, אני סבור שאלוהים הציב אותנו אחרונים, כנידונים למוות, כי היינו למחזה לעולם, הן למלאכים, הן לבני אדם. אנו כסילים בגלל המשיח, אך אתם חכמים במשיח. אנחנו חלשים, אך אתם חזקים. אתם נכבדים, אך אנחנו נקלים. עד עצם השעה הזאת אנחנו רעבים וצמאים, ערומים ומוקים ונדים ממקום למקום, והגאים בעמל ידינו. מגדפים אותנו, אנחנו מברכים. רודפים אותנו, אנחנו נושאים זאת. מחרפים אותנו, אך בפינו מילות עידוד, כי שכי העולם היינו, מאוסים לכל עד היום הזה. לא כדי לבייש אתכם אני כותב את הדברים האלה, אלא להזהיר אתכם כילדיי האהובים. הלא, גם אם יש לכם 10,000 מחנכים במשיח, אין לכם אבות רבים. כי אני, על ידי הבשורה, הולדתי אתכם במשיח ישוע. לכן אני מבקש מכם להתנהג כמוני. משום כך, שלחתי עליכם את תימותאוס בני האהוב והנאמן באדון. הוא יזכיר לכם את דרכי במשיח, כפי שאני מלמד בכל קהילה וקהילה בכל מקום. יש אשר החלו להתנשא ולהתנהג כאילו לא אבוא עליכם. אולם אני אבוא עליכם בקרוב, אם ירצה האדון, ואראה לא את דיבורם של המתנשאים, אלא את כוחם. שכן מלכות האלוהים אינה בדיבור, כי אם בכוח הפועל. מה אתם רוצים? שאבוא עליכם בשבט מוסר? או באהבה וענוות רוח? הראשונה אל הקורינטים, היי. באוזני כל נשמע שיש זנות בקרבכם, וזנות אשר אין כמוה אפילו בין הגויים. איש לקח לו את אשת אביו, ואתם עוד מתגאים במקום להתאבל, כדי שעושה המעשה הזה יורחק מקרבכם. ואני, אף כי אני נעדר מביניכם בגופי, אך נוכח ברוחי, כבר שפטתי את עושה המעשה הזה כאילו הייתי איתכם. בשם האדון ישוע, כאשר תתאספו ורוחי ביניכם עם גבורת אדוננו ישוע, תמסרו את האיש ההוא לשטן לאובדן הגוף, כדי שרוחו תיוושע ביום אדוני. התפארותכם איננה הולמת. האם אינכם יודעים שמעט שאור מחמיץ את כל העיסה? בערו את השאור הישן למען תהיו עיסה חדשה. הלא אתם כמצות, שהרי נזבח שה הפסח שלנו, המשיח. לכן נחוגה לא בשאור ישן ולא בשאור הרוע והרשע, אלא במצות התום והאמת. כתבתי לכם באיגרת שלא להתערב עם זונים. אינני מתכוון לזונים בני העולם הזה, או לחמדנים, לחומסים ועובדי אלילים, שכן אז הייתם חייבים לצאת מן העולם. אבל כתבתי לכם שלא להתערב עם מי שנקרא אח, והוא זונה, או חומד את אשר לזולת, או עובד אלילים, או מגדף, או סובה, או חומס. אף אל תסבו לאכול עם איש כזה. כי מה לי לשפוט את אלה אשר בחוץ? האם אינכם שופטים את אלה שבקרבכם? אלה אשר בחוץ, אלוהים ישפטם. אתם, בערו את הרע מקרבכם. הראשונה אל הקורינטים, וב.
האם מאז איש מכם שיש לו דבר נגד רעהו להביא את משפטו לפני הרשעים ולא לפני הקדושים? האם אינכם יודעים שהקדושים ישפטו את העולם? ואם את העולם תשפטו, כיצד אינכם מסוגלים לשפוט בעניינים הפעוטים ביותר? האם אינכם יודעים שאנחנו נשפוט מלאכים? כל שכן דברים השייכים לחיי יום-יום. והנה כשיש ביניכם עניינים של חיי יום-יום, דווקא את הנקלים בעיני הקהילה אתם מושיבים לשופטים. אני אומר זאת לבושתכם. וכי אין בכם שום חכם שיכול לשפוט בין איש לאחיו? במקום זאת אך נשפט עם אחיו, וזאת לפני בלתי מאמינים. בכלל, בעצם העובדה שאתם תובעים זה את זה למשפט, כבר הפסדתם. מדוע לא תבקרו להיות מקופחים? מדוע לא תבקרו להיות נשקים? ואולם, אתם בעצמכם עושים עוול ועושקים, ולאחיכם אתם עושים זאת. או שמה אינכם יודעים, כי עושי עוול לא ירשו את מלכות האלוהים? אל תטעו, לא זונים ולא עובדי אלילים, לא מנאפים ולא עושי זימה ולא יודעי משכב זכר, לא גנבים ולא חמדנים, לא סובעים ולא מגדפים ולא חומסים ירשו את מלכות האלוהים. וכאלה היו כמה מכם, אבל אתם הוחצתם, אתם קודשתם, אתם הוצדקתם בשם האדון ישוע המשיח וברוח אלוהינו. הכל מותר לי, אבל לא הכל מועיל. הכל מותר לי, אך לא אשתעבד לשום דבר. המאכל הוא בשביל הכרס, והכרס בשביל המאכל. ואלוהים יחלה גם את זה וגם את זה. אבל הגוף אינו בשביל הזנות, אלא בשביל האדון, והאדון בשביל הגוף. ואלוהים הקים לתחייה את אדוננו, ובגבורתו יקים גם אותנו. האם אינכם יודעים שגופיכם הם עברי המשיח? לפיכך, האם אקח את עברי המשיח ואעשה אותם לעברי זונה? חס וחלילה. האינכם יודעים כי הדבק בזונה נהיה עמה לגוף אחד? שהרי נאמר, והיו שניהם לבשר אחד. אבל הדבק באדון, רוח אחת הוא איתו. התרחקו מן הזנות. כל חטא שאדם עושה הוא מחוץ לגופו, אבל הזונה חוטא לגופו שלו. האם אינכם יודעים כי גופכם הוא היכל של רוח הקודש השוכנת בתוככם, אשר קיבלתם אותה מאת אלוהים, וכי אינכם שייכים לעצמכם? הלא במחיר נקנתם, לכן כבדו את אלוהים בגופכם. הראשונה אל הקורינטים, זין. לעניין מה שכתבתם אליי, טוב לו לאיש להימנע מאישה, אך משום הזנות, כל איש יישא לו אישה, וכל אישה יהיה לבעל. האיש יקיים את חובתו לאשתו, וכן גם האישה תקיים את חובתה לבעלה. האישה אין גופה ברשותה, אלא ברשות בעלה. כן גם האיש אין גופו ברשותו, אלא ברשות אשתו. אל תמנעו את עצמכם זה מזה, בלתי אם מתוך הסכמה לזמן מסוים, כדי להתפנות לתפילה. אחרי כן, שובו והתאחדו, פן ינסה אתכם השטן, בגלל אי יכולתכם לרסן את היצר. זאת אני אומר בדרך של רשות, ולא בדרך של פקודה. מי ייתן וכל האנשים יהיו כמוני, אלא שלכל אחד מתנתו שלו מאת האלוהים, זה בכו וזה בכו. ואל הפנויים והאלמנות אומר, כדאי להם להישאר כמונו, אבל אם אינם יכולים לכבוש את יצרם, שיתחתנו. מוטב לשאת אישה מלבעור בתאווה. ועל הנשואים אני מצווה, ולא אני כי אם האדון, שלא תיפרד אישה מבעלה. אך אם נפרדה, שתישאר פנויה או תתפייס עם בעלה, ואל יעזוב איש את אשתו. אל השאר אני אומר, ולא האדון, אם לאיש מאמין יש אישה בלתי מאמינה, והיא רוצה להישאר איתו, אל יעזוב אותה. ואישה שיש לה בעל בלתי מאמין, והוא חפץ להישאר איתה, אל תעזוב היא אותו. כי הבעל שאיננו מאמין, מקודש באשתו, והאישה שאיננה מאמינה, מקודשת בבעלה. אם לא כן, בניכם טמאים, ואילו אתה, קדושים הם. אבל אם זה שאיננו מאמין נפרד, שיפרד לו. גם המאמין
גם המאמינה, אינם משועבדים במקרים כאלה. הרי לשלום קרא אותנו האלוהים. כלום יודעת את, אישה, אם תושי את בעלך? או כלום יודע אתה, הבעל, אם תושיע את אשתך? כל איש יחיה את חייו לפי מה שחלק לו האדון, לפי מצבו כאשר קרא לו האלוהים. כך אני מצווה בכל הקהילות. אם נקרא האיש בעת היותו נימול, אל ימשוך לו אורלה. אם נקרא כשהוא ערל, אל ימול. לא המילה חשובה, אף לא האורלה, אלא שמירת מצוות האלוהים. יישאר כל איש במעמד שבו נקרא. אם נקראת בעת היותך עבד, אל תדאג. אבל אם יכולתך לצאת לחופשי, אדרבה, נצל זאת. הרי עבד שנקרא מטעם האדון, בן חורין הוא לאדון. שכן מי שנקרא בהיותו בן חורין, עבד הוא למשיח. במחיר נקנתם, אל תשתעבדו לבני אדם. אחי, איש איש במעמד שנקרא בו, בור יעמוד לפני אלוהים. על אודות הבתולות אין לי מצווה מאת האדון, אבל אחווה דעתי בתור מי שזכה ברחמי האדון להיות נאמן. אני סבור שמפני המצוקה הנוכחית מוטב לאיש להישאר כך. אם אתה קשור לאישה, אל תבקש להתיר את הקשר. אם אינך קשור לאישה, אל תבקש לך אישה. אך אם תיקח לך אישה, אינך חוטא. והבתולה, אם תנסה, איננה חוטאת, אלא שיהיו להם צרות בבשרם, ואני חס עליכם. וזאת אומר לכם אחי, הזמן דוחק. על כן יהיו אלה שיש להם נשים כאילו אין להם. יהיו הבוכים כאילו אינם בוכים, השמחים כאילו אינם שמחים, הקונים כאילו אינם בעלי קניין. והנהנים מן העולם הזה כאילו אינם נהנים ממנו. כי חלוף תחלוף צורת העולם הזה. רצוני למנוע דאגה מכם. מי שאינו נשוי, דואג לדברים אשר לאדון. איך ייטב בעיני האדון? אבל מי שנשוי, דואג לדברים הארציים. איך ייטב בעיני האישה, ותשומת ליבו מפולגת? והאישה שאינה נשואה, או הבתולה, דואגת לדברים אשר לאדון, כדי שתהיה קדושה הן בגוף והן ברוח. אבל הנשואה דואגת לדברים הארציים, כיצד תיטב בעיני בעלה. זאת אני אומר לטובתכם, לא כדי להכביד עליכם, אלא כדי שתתנהגו כיאות ותתמסרו לאדון באין מפריע. מי שסבור כי אינו נוהג כשורה בבתולתו אם יעברו עליה ימי נעוריה, ושהדבר הוא בלתי נמנע, יעשה כרצונו. שיתחתנו, אין הוא חוטא. אבל איש איתן בדעתו, שאינו שרוי בצורך והוא שולט על רצונו, אם החליט בלבבו לשמור את בתולתו, טוב יעשה. לפיכך, הנושא את בתולתו, טוב הוא עושה. וזה שאינו נושא אותה, ייטיב עוד יותר לעשות. האישה קשורה לבעלה כל זמן שהוא חי. ואם ימות הבעל, רשאית היא להינשא למי שתרצה, ובלבד שזה יהיה באדון. ואולם, היא תהיה מאושרת יותר אם תישאר פנויה. זו דעתי, וחושבני שגם בי רוח אלוהים. הראשונה אל הקורינטים, ח'. בעניין זבחי אלילים, אנו יודעים שלכולנו דעת. דעת מביאה לידי גאווה, אך האהבה בונה. מי שסבור כי הוא יודע דבר מה, עדיין אינו יודע כפי שצריך לדעת. אבל מי שאוהב את אלוהים, הוא ידוע לאלוהים. ובכן, בנוגע לאכילת זבחי אלילים, אנחנו יודעים כי אין ממשות לאליל בעולם, וכי אין אלוהים אלא אחד. וגם אם יש הקוראים אלים, אם בשמיים ואם בארץ, כשם שיש אלים רבים ואדונים רבים, הרי לנו יש אלוהים אחד, האב, אשר הכל ממנו ואנחנו למענו. ואדון אחד, ישוע המשיח, אשר הכל דרכו, ודרכו אנחנו מתקיימים. אך לא הכל יודעים זאת. יש אנשים שעדיין רגילים לאליל ואוכלים את המאכל כאילו הוא זבח לאליל, ומאחר שמצפונם חלש, הרי שהוא נטמע. אולם המאכל לא יקרב אותנו לאלוהים. אם לא נאכל, לא נפסיד, ואם נאכל, לא נשיג יתרון. אבל היזהרו שלא תהיה רשותכם זו מכשול לחלשים.
שכן אם יראו אותך, אתה אשר לך הדעת, מסב בבית אלילים, כלום לא יעודד הדבר את בעל המצפון החלש לאכול זבחי אלילים? ובגלל הדעת שלך, יהרס האח החלש שלמענו מת המשיח. אם כך תחטאו לאחיכם ותפגעו במצפונם החלש, למשיח אתם חוטאים. לכן, אם מאכל הוא מכשול לאחי, לא אוכל בשר לעולם, למען לא אכשיל את אחי. הראשונה אל הקורינטים, ט. האם אינני חופשי? האם אינני שליח? האם לא ראיתי את ישוע אדוננו? האם אתם אינכם פועלי באדון? אם לאחרים אינני שליח, לכם בוודאי שאני שליח, שהרי חותם שליחותי אתם באדון. תשובתי למותחים עליי ביקורת היא זאת. האין לנו רשות לאכול ולשתות? האין לנו רשות להוביל איתנו אישה מאמינה, כמו ליתר השליחים, לאחי האדון ולחיפה? או רק אני וברנבא אין לנו רשות להיות פטורים מעבודה? מי משרת בצבא ומשלם את כלכלתו שלו? מי נוטע כרם ואינו אוכל מפריו? מי רואה עדר ואינו שותה מן החלב של העדר? וכי אני אומר את הדברים האלה על פי בני אדם? האין גם התורה אומרת זאת? הרי בתורת משה כתוב, לא תחסום שור בדישו. האם לשברים דואג אלוהים? או שבכלל למעננו הוא אומר זאת? אכן למעננו זה נכתב, כדי שהחורש יחרוש בתקווה, והדש ידוש בתקווה להשתתף ביבול. אם זרענו לכם דברים רוחניים, מה רבותה בכך אם נקצור דברים חומריים מכם? ואם לאחרים יש חלק בזכות עליכם, הלא כל שכן לנו? אבל לא ניצלנו את הזכות הזאת, אלא סובלים אנו הכל, למען לא נשים שום מכשול לבשורת המשיח. האינכם יודעים כי העובדים בקודש פרנסתם מבית המקדש, ומשרתי המזבח נוטלים את חלקם מן המזבח? כך גם תיקן האדון, שהמכריזים את הבשורה יחיו מן הבשורה. ברם, אני לא ניצלתי דבר מן הדברים האלה, אף לא כתבתי זאת כדי שלי יהיה כך. מוטב לי למות ושלא ישים איש את תהילתי זו לריק. כי כאשר אני מבשר את הבשורה, אין לי מה להתהלל, שכן חובה מוטלת עליי, ואוי לי אם לא אבשר. אם מרצוני אני עושה זאת, מגיע לי שכר. אבל אם לא מרצוני, הרי שתפקיד הופקד בידי. מה איפה שכרי? בזה שאני מבשר את הבשורה, ומציע אותה בלא מחיר, מבלי לנצל את הזכות שיש לי בבשורה. אף כי אינני משועבד לאיש, שיעבדתי את עצמי לכל כדי לרכוש את הרבים. למען היהודים אני כיהודי כדי להשיג יהודים, למען הכפופים לתורה אני כמו כפוף לתורה, הגם שאינני כפוף לתורה, כדי להשיג את הכפופים לתורה. למען אלה שאין להם תורה, אני כמו בלי תורה, אף שאינני עומד בלא תורת אלוהים, בהיותי כפוף לתורת המשיח, כדי להשיג את אלה שאין להם תורה. למען החלשים, אני חלש, כדי להשיג את החלשים. אני הכל למען הכל, כדי שאושיע לפחות כמה מהם. אך את הכל אני עושה בעבור הבשורה, כדי שיהיה לי חלק בה. האם אינכם יודעים שהרצים באצטדיון אומנם רצים כולם, אבל אחד מקבל את הפרס? בדומה לכך, רוצו למען תשיגו. כל מתחרה נוהג להינזר בכל התחומים. הללו כדי להשיג זר נובל, אבל אנחנו כדי להשיג זר שלא ייבול. לכן אני רץ לא כמי שמגשש באפלה, ואני נאבק לא כמי שמכה באוויר, אלא נוהג אני בקשיחות עם גופי ומשעבדו, שמה לאחר שעטיף לאחרים, אני עצמי אמצא פסול. הראשונה אל הקורינטים, יוד. אחי, אינני רוצה שיעלם מכם שאבותינו כולם היו תחת הענן, וכולם עברו בתוך הים, וכולם נטבלו למשה בענן ובים. כולם אכלו אותו מאכל רוחני, וכולם שתו אותו משקה רוחני, כי שתו מן הצור הרוחני ההולך עמהם, והצור הוא המשיח.
אבל ברובם לא רצה אלוהים, והם הומתו במדבר. כל זה היה דוגמה לנו, למען לא נתאווה לרעות כשם שהתאוו הם. אל תהיו עובדי אלילים כשם שהיו כמה מהם, ככתוב, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. גם אל נזנה כשם שזנו כמה מהם, וביום אחד נפלו 23,000. ואל ננסה את אדוני כשם שניסוהו אנשים מהם והומתו על ידי הנחשים. אף אל תתלוננו כשם שהתלוננו כמה מהם ומתו בידי המלאך המשחית. מה שקרה להם היה לקח לדוגמה, וזה נכתב כדי להזהיר אותנו. אנחנו אשר קיצי העולמים הגיעו אלינו. לכן מי שחושב כי עמידתו איתנה, ייזהר פן ייפול. שום ניסיון לא בא עליכם מלבד ניסיון אנושי רגיל. נאמן הוא האלוהים, ולא יניח לכם להתנסות למעלה מיכולתכם. אלא אם הניסיון יכין גם את דרך המוצא, כדי שתוכלו לעמוד בו. על כן, חביביי, תברחו מעבודת אלילים. כאל אנשים נבונים אני מדבר, שפטו אתם מה שאני אומר. כוס הברכה שאנו מברכים עליה, האין היא התחברות לדם המשיח? הלחם שאנו בוצעים, האין הוא התחברות לגוף המשיח? משום שהלחם אחד, אנחנו הרבים גוף אחד, שכן כולנו משתתפים בלחם האחד. ראו נא את עם ישראל. האם אין האוכלים מן הקורבנות שותפים במזבח? ובכן, מה אני אומר? שיש ממש בזבחי אלילים? שיש ממש באליל? לא. אלא מה שהגויים מקריבים, לשדים הם מקריבים ולא לאלוהים. ואינני רוצה שתהיו שותפים לשדים. אינכם יכולים לשתות מכוס האדון ומכוס השדים. אינכם יכולים להשתתף בשולחן האדון ובשולחן השדים. האם נעז לעורר את קינת האדון? כלום חזקים אנחנו ממנו? הכל מותר, אך לא הכל מועיל. הכל מותר, אך לא הכל בונה. איש אל יבקש את טובת עצמו, אלא את טובת זולתו. אכלו כל מה שנמכר בשוק, ואל תשאלו שום שאלה של מצפון, כי לאדוני הארץ ומלואה. אם יזמינכם איש בלתי מאמין, ורצונכם ללכת אליו, אכלו כל מה שיוגש לכם, ואל תשאלו שום שאלה של מצפון. אבל אם מישהו יאמר לכם, זה נזבח לאליל, אל תאכלו, למען האיש שהודיע לכם ולמען המצפון. מצפון אני אומר, לא זה שלך, אלא של האחר. שכן, למה שתשפט חירותי על ידי מצפונו של אחר? אם אני מברך ואוכל, למה שידובר ברעות בגלל מה שאני מברך עליו? ובכן, אם תאכלו או תשתו או כל מה שתעשו, עשו את הכל למען כבוד אלוהים. אל תהיו מכשול לא ליהודים ולא לגויים ולא לקהילת אלוהים, כדרך שגם אני משתדל להיות רצוי לכולם בכל דבר, ואינני מבקש את טובתי אני, אלא את טובת הרבים למען יבשעו. הראשונה אל הקורינטים, י' א'. לכו בעקבותיי, כשם שגם אני הולך בעקבות המשיח. אחי, משבח אני אתכם על שאתם זוכרים אותי בכל דבר ומחזיקים במסורת שמסרתי לכם. רצוני שתדעו כי ראש כל איש הוא המשיח, וראש האישה הוא האיש, וראש המשיח הוא אלוהים. כל איש המתפלל או מתנבא וראשו מכוסה, מבזה הוא את ראשו. וכל אישה המתפללת או מתנבאת בגילוי ראש, מבזה את ראשה. שכן כמוה כמי שגולח שיער ראשה. אם ראש האישה אינו מכוסה, אזי גם ראוי שיגזז שיער ראשה. אבל אם בושה היא לאישה לגזוז או לגלח את שערה, שתתכסה. האיש אמנם אינו חייב לחסות את ראשו, מהיותו צלם אלוהים וכבודו, אך האישה היא כבוד האיש. כי אין האיש מן האישה, אלא האישה מן האיש. גם האיש לא נברא למען האישה, כי אם האישה למען האיש. משום כך, חובה שתהיה מרות על ראש האישה מפני המלאכים. ואולם באדון, אין האישה בלי תלות באיש, ואין האיש בלי תלות באישה. כי כשם שהאישה מן האיש,
כן גם האיש נולד מן האישה, והכל מאלוהים. שפטו אתם בעצמכם, היאה לאישה להתפלל לאלוהים בגילוי ראש? כלום הטבע עצמו אינו מלמד אתכם, שאם לאיש שיער ארוך, הרי זה לבזותו? אבל האישה, אם יש לה שיער ארוך, הרי זה לכבוד לה, כי ניתן לה השיער לכסות. ואם מישהו מתכוון להתווכח, לנו אין מנהג כזה, אף לא לקהילות אלוהים. במוסרי את ההוראות האלה, אינני משבח אתכם, שכן אינכם נאספים יחד לטובה, אלא לרעה. ראשית כל, שמעתי כי בעת שאתם מתאספים בקהילה, מתגלעות מחלוקות ביניכם. במידת מה, אני מאמין בזה. שכן צריך שיהיו פילוגים ביניכם, למען יוודע מי הם הנאמנים ביניכם. והנה כאשר אתם נאספים יחד למקום אחד, אין זאת כדי לאכול את סעודת האדון, כי כל אחד מקדים לאכול את ארוחתו, והתוצאה זה רעב וזה שיקור. האומנם אין לכם בתים לאכול ולשתות בהם? או שמה בזים אתם לקהילת אלוהים ומביישים את מי שאין לו? מה אומר לכם? אשבח אתכם? על זאת לא אשבח. אכן אני קיבלתי מאת האדון את אשר גם מסרתי לכם, שהאדון ישוע, בלילה שהוסגר בו, לקח את הלחם, ברך, בצע אותו ואמר, זה גופי הנבצע בעדכם, זאת עשו לזכרי. כן גם לקח את הכוס לאחר הסעודה ואמר, הכוס הזאת היא הברית החדשה בדמי, זאת עשו לזכרי בכל עת שתשתו. הן בכל עת שאתם אוכלים את הלחם הזה ושותים מן הכוס הזאת, אתם מזכירים את מות אדוננו עד שיבוא. לכן מי שאוכל מהלחם הזה או שותה מכוס האדון שלא כראוי, יהיה אשם לגבי גוף האדון ודמו. יבחן נא איש את עצמו, וכך יאכל מן הלחם וישתה מן הכוס. כי האוכל והשותה מבלי לנהוג הבחנה בגוף האדון, אוכל ושותה דין לעצמו. מסיבה זאת, רבים מכם חלשים וחולים ויש אשר מתו. אם נבחן את עצמנו, לא נשפט. אבל כאשר האדון שופט אותנו, הוא מייסר אותנו כדי שלא נורשע עם העולם. על כן אחי, המתינו זה לזה כשאתם נאספים לאכול. מי שרעב, יאכל בבית, למען לא תאספו למשפט. ואת יתר הדברים אסדר בבואי. הראשונה אל הקורינטים, י"ב. בעניין המתנות הרוחניות, אחי, אינני רוצה שיעלם מכם דבר. אתם יודעים כי בעת היותכם עובדי אלילים, נידחתם ונמשכתם אל אלילים אילמים. ובכן, אני מודיע לכם, אין איש מדבר בהשראת רוח אלוהים ואומר, ישוע חרם הוא, ואין איש יכול לומר, ישוע הוא האדון, אלא ברוח הקודש. אמנם יש מתנות שונות, אבל הרוח היא אותה רוח. יש תפקידים שונים, אך אותו אדון. ויש פעולות שונות, אך אותו אלוהים הוא הפועל הכל בכל. ולכל איש ניתנת התגלות הרוח כדי להועיל. לזה ניתן על ידי הרוח דבר חוכמה. לזה ניתן דבר דעת על פי אותה רוח. לזה ניתנת אמונה על ידי אותה רוח. לזה מתנות הריפוי על ידי אותה רוח. לזה יכולת לעשות ניסים. לזה נבואה. לזה הבחנה בין הרוחות, לזה מיני לשונות, ולזה פירוש לשונות. ואת כל הדברים הללו פועלת אותה רוח אחת החולקת כרצונה לכל איש ואיש. כשם שהגוף הוא אחד ואיברים רבים לו, וכל איברי הגוף הם גוף אחד, אף כי רבים הם, כן גם המשיח. הרי ברוח אחת הוטבלנו כולנו לגוף אחד, יהודים כיוונים, עבדים כבני חורים, וכולנו הושקנו רוח אחת. ואכן אין הגוף איבר אחד אלא רבים. אם תאמר הרגל, אינני יד, לכן אינני שייכת לגוף, האם משום כך אינה שייכת לגוף? ואם תאמר האוזן, אינני עין, לכן אינני שייכת לגוף, האם משום כך אינה שייכת לגוף? אם הגוף כולו יהיה עין, כיצד תהיה שמיעה? ואם כולו יהיה איבר שמיעה, כיצד יוכל להריח? אבל אלוהים שם את האיברים בגוף,
כל אחד ואחד מהם על פי רצון אלוהים. ואילו היו כולם איבר אחד, איפה הגוף? והנה יש איברים רבים, אך גוף אחד. העין לא תוכל לומר אל היד, אין לי צורך בך. גם הראש לא יוכל לומר אל הרגליים, אין לי צורך בכן. אדרבה, איברי הגוף שלכאורה חלשים יותר, הם הנחוצים יותר. איברי הגוף הנראים לנו נקלים, אותם אנו עותרים ביתר כבוד. והאיברים שהם לבושת לנו זוכים ליתר כבוד. לעומת זאת, איברינו ההגונים אינם זקוקים לזה. אלוהים הרכיב את הגוף באופן שנתן כבוד רב יותר לאיברים נטולי כבוד. למען לא תהיה מחלוקת בגוף, אלא שידאגו האיברים זה לזה. ואם יכאב איבר אחד, כל האיברים יסבלו איתו. ואם יכובד איבר אחד, כל האיברים ישמחו איתו. אתם גוף המשיח ואיבריו, איש איש לפי חלקו. ומהם הקים אלוהים בקהילה, ראשית שליחים, שנית נביאים, שלישית מורים, אחרי כן עושי ניסים, אחרי כן מתנות הריפוי, עזרה לזולת, הנהגה ומיני לשונות. האם כולם שליחים? האם כולם נביאים? כולם מורים? כולם עושי ניסים? האם לכולם מתנות הריפוי? האם כולם מדברים בלשונות? כולם מבארי לשונות? ובכן השתוקקו למתנות החשובות יותר. עם זאת, אראה לכם דרך נעלה ביותר. הראשונה אל הקורינטים, י' ג' אם בלשונות בני אדם ומלאכים אדבר, ואין בי אהבה, הריני כנחושת הומה או כמצלתיים רועשים. אם תהיה לי מתת הנבואה ואדע כל הסודות ואשיג כל הדעת, ואם תהיה בי כל האמונה עד להעתיק הרים ממקומם, ואין בי אהבה, הריני כעין וכאפס. אם אחלק את כל רכושי לצדקה וגם אתן את גופי לשריפה ואין בי אהבה, לא יועיל לי דבר. האהבה סבלנית ונדיבה. האהבה אינה מקנית. האהבה לא תתפאר ולא תתנסה. היא לא תנהג בגסות, לא תדרוש טובת עצמה, לא תרגז ולא תחשוב רעה. האהבה לא תשמח בעוולה, כי באמת שמחתה. היא תכסה על הכל, תאמין בכל, תקווה לכל ותסבול את הכל. האהבה לא תימות לעולם, אך נבואות תיבטלנה, לשונות תחדלנה, דעת תיבטל. כי חלקית היא ידיעתנו, ובאור החלקי מתנבאים אנו, אך בבוא המושלם יבוטל החלקי. בהיותי ילד, דיברתי כילד, הבנתי כילד, חשבתי כילד. כשהייתי לאיש, שמתי קץ לדברי הילדות. עכשיו רואים אנו במראה, במאורפל, אבל אז פנים אל פנים. עכשיו ידיעתי חלקית, אבל אז אכיר כדרך שגם אני מוכר. אך כעת עומדות שלוש אלה, אמונה, תקווה, אהבה, והגדולה שבהן, אהבה. הראשונה אל הקורינטים, י' ד' רדפו אהבה והשתוקקו למתנות רוחניות, ובעיקר שתתנבאו. המדבר בלשון אינו מדבר לאנשים אלא לאלוהים. איש איננו מבין אותו, כי ברוח הוא מבטא סודות. אבל המתנבא משמיע לאנשים דברים שתכליתם לבנות, לעודד ולנחם. המדבר בלשון בונה את עצמו. המתנבא בונה את הקהילה. רצוני שכולכם תדברו בלשונות, אך עדיף שתתנבאו. המתנבא גדול מן המדבר בלשונות, זולתי אם יפרש האחרון את דבריו, כדי שהקהילה תיבנה. ואתה, אחי, אם אבוא עליכם ואדבר בלשונות, מה הועיל לכם אם לא אגיד לכם דבר התגלות או דבר דעת, דבר נבואה או דבר הוראה? אפילו כלים דוממים המשמיעים קול, כגון חליל או כינור, אם לא יפיקו צליל ברור, איך יכירו את מה שניגן החליל או הכינור? ואם החצוצרה תשמיע קול בלתי ברור, מי יתכונן לקרב? כן גם אתם. אם לא תשמיעו דברים ברורים בלשון, כיצד יובן מה שנאמר?
הרי תהיו מדברים אל האוויר. רבים הם מיני הקולות בעולם, ואין אחד מהם שאינו מביע משהו. לפיכך, אם אינני מבין את התוכן של הקול, אהיה לועז בעיני המדבר, והמדבר יהיה לועז בעיניי. כן גם אתם, היות שאתם להוטים אחרי מתנות רוחניות, בקשו להעשיר במה שבונה את הקהילה. לכן המדבר בלשון יתפלל שיוכל לפרש את דבריו. אם אני מתפלל בלשון, רוחי מתפללת, אבל שכלי איננו עושה פרי. אם כן, מה לעשות? אתפלל באמצעות הרוח, ואתפלל גם באמצעות השכל. אשיר באמצעות הרוח, ואשיר גם באמצעות השכל. שכן, אם תברך ברוח, כיצד יאמר אמן על הודייתך מי שנמנה עם הבלתי מבינים? הרי אין הוא יודע מה אתה אומר. אתה אמנם משמיע תודה כראוי, אך ריחה איננו נבנה. אני מודה לאלוהים שאני מדבר בלשונות יותר מכולכם. ברם, בקהילה, אני מעדיף לומר 5 מילים בעזרת שכלי, כדי ללמד גם אחרים, מאשר להשמיע רבבות מילים בלשון. אחי, אל תהיו ילדים בחשיבה. היו ילדים בענייני רשות, אך בחשיבה היו מבוגרים. בתורה כתוב, כי בלהגי שפה ובלשון אחרת ידבר אל העם הזה ולא אבו שמוע. לפיכך הלשונות אינן אות למאמינים, אלא לבלתי מאמינים. והנבואה איננה לבלתי מאמינים, אלא למאמינים. והנה אם תתכנס כל הקהילה וכולם ידברו בלשונות, וייכנסו אנשים שאין להם מושג בעניין, או אנשים בלתי מאמינים, כלום לא יאמרו שאתם משוגעים? אבל אם הכל מתנבאים, וייכנס איש בלתי מאמין, או מי שאין לו מושג בעניין, אזי יוכח על ידי כולם, וידון על ידי כולם. סתרי ליבו יגלו, והוא ייפול על פניו בהשתחוויה לאלוהים, ויכריז כי אכן יש אלוהים בקרבכם. ובכן, מה תעשו, אחי? כאשר אתם נקהלים יחדיו, לאחד יש מזמור, לאחר יש דבר הוראה, לזה התגלות, לזה לשון ולזה פירוש. יהנה הכל למען תיבנו. אם מדברים בלשון, ידברו 2 או 3, לא יותר. זה אחר זה ידברו ואחד יפרש. אך אם אין מפרש, יחרישו בקהילה וידברו לעצמם ולאלוהים. אשר לנביאים, 2 או 3 ידברו והשאר יבחנו את דבריהם. אם יגלה דבר לאחד היושבים שם, יחריש הראשון. כי כולכם יכולים להתנבא זה אחר זה, באופן שהכל ילמדו והכל יתעודדו. ורוחות הנביאים כפופות לנביאים. שהרי אלוהים אינו אלוהי מהומה, אלא אלוהי השלום. כנהוג בכל קהילות הקדושים, הנשים תחשנה בקהילות. אין להן רשות לדבר, אלא תיכננה למרות, כמו שגם התורה אומר. ואם רצונן ללמוד דבר, תשאלנה את בעליהן בבית, כי לא יאה שאישה תדבר בקהילה. האם מכם יצא דבר אלוהים, וכי רק עליכם הגיע? כל החושב שהוא עצמו נביא או איש רוחני, שיכיר כי הדברים אשר כתבתי עליכם, מצוות האדון הם. ואם מישהו אינו מכיר, לא יוכר בו. ובכן, אחי, השתוקקו להתנבא, ואל תמנעו דיבור בלשונות, אבל יעשנה הכל באופן ראוי ובסדר. הראשונה אל הקורינטים, ט"ו. אחי, אני מזכיר לכם את הבשורה שהשמעתי לכם, בשורה אשר גם קיבלתם אותה וגם עומדים אתם בה. באמצעותה אתם גם נושאים, אם מחזיקים אתם בדבר שבישרתי לכם, שאם לא כן, לשווא הייתה אמונתכם. מסרתי לכם בראש ובראשונה מה שגם קיבלתי, שהמשיח מת בעד חטאינו לפי הכתובים. נקבר וקם לתחייה ביום השלישי לפי הכתובים, ונראה אל כיפה ואחר כך אל ה-12. אחרי כן, נראה בבת אחת אל יותר מ-500 אחים, אשר רובם עודם בחיים ומקצתם מתים. אחר כך נראה אל יעקב ולאחר מכן אל כל השליחים. אחרי כולם נראה גם אליי, אני,
האחרון, אשר כנפל אני. שכן אני הפחות בשליחים, ואינני ראוי להיקרא שליח, משום שרדפתי את קהילת אלוהים. אבל בחסד אלוהים הרייני מה שאני, וחסדו עליי לא היה לריק. אדרבה, עמלתי יותר מכולם, אך לא אני, אלא חסד אלוהים אשר איתי. על כל פנים, בין שאני, בין שהם, כך אנו מבשרים, וכך האמנתם. ובכן, אם מוכרז כי המשיח קם מן המתים, איך אומרים כמה מכם שאין תחיית מתים? אם אין תחיית מתים, גם המשיח לא קם. ואם המשיח לא קם, הכרזתנו הבל, וגם אמונתכם הבל. ואז גם נמצא עדי שקר לאלוהים, שכן הידונו על אלוהים, כי הקים את המשיח לתחייה, והוא לא הקימו, אם אמנם אין המתים קמים לתחייה. ואם אין המתים קמים לתחייה, גם המשיח לא קם לתחייה. ואם המשיח לא קם לתחייה, לשב אמונתכם, ועדיין שרועים אתם בחטאיכם. ואז, גם האנשים אשר מתו בהיותם שייכים למשיח, אבודים הם. אם אנחנו תולים תקווה במשיח, אך ורק למען חיים אלה, אזי אומללים אנו מכל אדם. אבל כעת המשיח קם מן המתים, ביקורי כל ישני עפר. ומאחר שהמוות בא על ידי אדם, גם תחיית המתים היא על ידי אדם. שכן, כמו שבאדם הכל מתים, כך גם במשיח הכל יחיו. אך כל אחד כסדרו, הראשון הוא המשיח, אחרי כן בבואו, השייכים למשיח. אחרי כן הקץ, כאשר ימסור לאלוהים האב את המלכות, לאחר שיבטל כל ממשל וכל סמכות ושלטון. כי עליו למלוך עד כי ישית את כל אויביו תחת רגליו. האויב האחרון שימוגר הוא המוות, שכן האלוהים שט הכל תחת רגליו. ובאומרו שהכל הוא שט תחתיו, ברור כי השט את הכל תחתיו איננו בכלל הזה. וכאשר הכל יושט תחתיו, אז גם הבן עצמו יהיה כפוף למי ששט תחתיו את הכל, למען יהיה האלוהים הכל בכל. אם לא כן, מה יעשו האנשים שנטבלים בעד המתים? אם אמנם אין המתים קמים לתחייה, למה הם נטבלים באדם? ולמה אנחנו נתונים בסכנה שעה-שעה? אחי, אני נשבע בגאווה שיש לי בכם במשיח ישוע אדוננו, כי יום יום אני מת. אם כדרך בני אדם נאבקתי באפסוס עם חיות רעות, מה התועלת שתצמח לי מזה? אם אין תקומת מתים, הבה נאכל ונשתה, כי מחר נמות. אל תטעו. חברת אנשים רעים תשחית מידות טובות. התפקחו לצדק ואל תחטאו, כי יש כמה שאין בהם דעת אלוהים, לבושתכם אני אומר זאת. אבל איך יקומו המתים, ישאל אחד, באיזה גוף הם יבואו? אתה השחל, הן מה שתזרע לא יחיה אלא אם ימות. כאשר אתה זורע, אינך זורע את הגוף שיתהווה, אלא גרגיר ארום של חיטה או זרע אחר. ואלוהים נותן לו גוף כרצון אלוהים, ולכל זרע את גופו הוא. לא כל בשר הוא אותו הבשר. לאדם בשר משלו, לחיות בשר אחר, לעופות בשר אחר ולדגים אחר. יש גופים שמימיים וגופים ארציים. אך שונה הוא הדר הגופים השמימיים מהדר הגופים הארציים. לשמש הדר משלה. אבל אחר הוא הדר הירח ואחר הוא הדר הכוכבים. שהרי כוכב מכוכב שונה בהדרו. כן גם תחיית המתים. מה שנזרע במצב של כיליון, יקום באי כיליון. נזרע בקלון ויקום בכבוד. נזרע בחולשה ויקום בגבורה. נזרע גוף נפשי ויקום גוף רוחני. אם יש גוף נפשי, יש גם גוף רוחני. וכן כתוב על אדם הראשון, ויהי האדם לנפש חיה, אבל אדם האחרון לרוח מחיה. לא הרוחני הוא הראשון, אלא הנפשי, ואחרי כן הרוחני. האדם הראשון הוא עפר מן האדמה, האדם השני מן השמיים הוא. כאחד שהוא עפר, כן גם אלה אשר עפר הם. כאחד שהוא שמימי, כן גם אלה אשר שמימיים הם.
וכמו שלבשנו את צלמו של הארצי, נלבש גם את צלם השמיימי. אומר זאת, אחי, בשר ודם אינו יכול לרשת את מלכות האלוהים. גם אין הכיליון יורש על כיליון. הנה רז אגיד לכם, לא כולנו נמות, אבל כולנו נשתנה. בין רגע וחרף עין בשופר האחרון, שכן ייתקע בשופר, והמתים יקומו בלי כיליון, ואנחנו נשתנה. כי מן הראוי שזה הכפוף לכיליון ילבש על כיליון, וזה הכפוף למוות ילבש על מוות. וכאשר הכפוף לכיליון ילבש על כיליון, והכפוף למוות ילבש על מוות, אז יתקיים דבר הכתוב, בולה המוות לנצח. איה עוקצך מוות, איה ניצחונך מוות. עוקץ המוות הוא החטא, והחטא תוקפו בא מן התורה. אבל תודה לאלוהים, הנותן לנו את הניצחון על ידי אדוננו ישוע המשיח. על כן, אחי האהובים, עמדו היטב והיו יציבים. היו תמיד עתירי פועל בעבודתו של האדון, בידיעה שעמלכם איננו לריק באדון. הראשונה אל הקורינטים, ט' זין. בעניין איסוף התרומות לעזרת הקדושים, כפי שהוריתי לקהילות בגלטיה, כן עשו גם אתם. מדי ראשון בשבוע, יניח כל אחד מכם תרומה כפי שידו משגת, וישמריה אצלו, כדי שלא יתחילו באיסוף התרומות בעת בואי. וכאשר אבוא, אשלח את האנשים הטובים בעיניכם עם אגרות בידם להביא את תרומתכם לירושלים. אם יימצא לנכון שגם אני אלך, ילכו איתי. אבוא עליכם אחרי שאעבור במקדוניה, כי אני עובר דרך מקדוניה. אולי אשה אצלכם, אולי אפילו במשך כל החורף, ולאחר מכן תשלחוני להיכן שעליי ללכת. אינני חפץ לראות אתכם כעת כעובר אורח. אני מקווה להיות זמן מה אצלכם אם ירצה האדון. אבל אתעכב באפסוס עד חג השבועות, כי נפתח לי פתח רחב לפעולה פוריה ורבים המתנגדים. אם תימותאוס יבוא, דאגו לכך שישב עמכם בלא חששות, שכן הוא עסוק בעבודתו של האדון כמוני. איש אל יקל ראש כנגדו, אלא שלחו אותו בשלום לבוא אליי, כי אני מחכה לו ולאחים אשר איתו. בנוגע לאחינו אפולוס, הפצרתי בו הרבה שיבוא עליכם עם האחים, אך בשום פנים לא רצה לבוא עתה. הוא יבוא כאשר תהיה לו הזדמנות. שקדו, עמדו באמונה, חזקו ואמצו. את כל מעשיכם עשו באהבה. ואני מבקש מכם אחי, אתם מכירים את משפחת סטפנס, הרי הם ראשוני המאמינים באחיה, ואף קיבלו על עצמם לשרת את הקדושים. לכן גם אתם הישמעו לאנשים כאלה, ולכל מי שעובד ועמל עמהם. שמח אני על בועם של סטפנס ופורטונטוס ואחייקוס, כי הם היו לי לפיצוי אל חסרונכם. והרגיעו את רוחי ואת רוחכם. לכן היו מוכירים אנשים כאלה. הקהילות אשר באסיה דורשות בשלומכם. אקילס ופריסקילה עם הקהילה אשר בביתם מוסרים לכם ברכת שלום רב באדון. האחים כולם דורשים בשלומכם. ברכו לשלום איש את רעהו בנשיקה קדושה. אני, שאול, שולח לכם ברכת שלום בכתב ידי. מי שאיננו אוהב את האדון, חרם יהיה, מרנתה. חסד האדון ישוע עמכם. אהבתי אל כולכם במשיח ישוע. השנייה אל הקורינטים א'. מעת שאול, שליח המשיח ישוע על פי רצון אלוהים, ומעת האח תימותאוס, אל קהילת אלוהים אשר בקורינטוס, ולכל הקדושים אשר באחיה. חסד ושלום לכם מאת האלוהים אבינו והאדון ישוע המשיח. ברוך האלוהים אבי אדוננו ישוע המשיח, אב הרחמים ואלוהי כל נחמה, המנחם אותנו בכל צרותינו, באופן שנוכל לנחם את הלחוצים בכל צרה שהיא, בנחמה שנוחמנו אנו מאת אלוהים. כי כשם ששופעים בנו סבלות המשיח, כן גם שופעת נחמתנו על ידי המשיח.
ואם אנחנו סובלים, הרי זה למען נחמתכם וישועתכם. אם אנחנו מנוחמים, הרי זה למען נחמתכם, כדי שתוכלו להחזיק מעמד באותן הצרות שגם אנחנו סובלים. ותקוותנו על אודותיכם איתנה היא, ביודענו כי כשם שאתם שותפים לצרות, כן גם שותפים אתם לנחמה. אחים, איננו רוצים שיעלם מכם דבר הצרה שעברה עלינו באסיה. נלחצנו ללא נסור, עד כדי כך שנואשנו אפילו מחיינו. פסק דין מוות כינן בתוכנו, וזאת כדי שלא נבטח בעצמנו, אלא באלוהים המחיה את המתים. הוא הצילנו ממוות חמור כל כך, ועוד ישוב ויצילנו. בו אנו תולים תקוותנו, כי יוסיף להצילנו. גם אתם השתתפו בתפילה בעדינו, כדי שרבים יודו בגללנו על מתנת החסד שניתנה לנו בזכות רבים. זאת היא גאוותנו, עדות מצפוננו כי התנהגנו בעולם, ובעיקר כלפיכם, בקדושה וביושר אלוהים. לא בחוכמת בשר ודם, אלא בחסד אלוהים. איננו כותבים לכם דברים שונים ממה שאתם קוראים וגם מכירים, ואני מקווה שתכירו בנו לחלוטין, כמו שגם הכרתם באופן חלקי, שאנחנו תהילתכם, כשם שגם אתם תהילתנו ביום אדוננו ישוע. מתוך ביטחון זה רציתי לבוא קודם כל עליכם, למען תהיה עליכם ברכת חסד פעם שנייה, ומכם להמשיך את דרכי אל מקדוניה, ממקדוניה לחזור עליכם, ואחריכן שתשלחוני לארץ יהודה. כשהחלטתי כך, כלום נהגתי בקלות דעת. ומה שאני מחליט, האם על פי מחשבת בשר ודם אני מחליט, באופן שאוכל להחזיק בכן כן ולא לא בבת אחת? נאמן האלוהים שדברינו עליכם איננו כן ולא, שהרי בן האלוהים המשיח ישוע, שאני וסילבנוס ותימותאוס הכרזנו עליו בקרבכם, לא היה כן ולא, אלא כן היה בו. כי כל הבטחות אלוהים כן הן בו. לכן האמן שאנו נותנים בו כבוד לאלוהים, גם הוא באמצעותו. ואלוהים הוא המכונן אותנו עמכם במשיח. הוא משך אותנו. והוא אשר גם חתם אותנו בחותמו, ושם בליבנו את הערבון של הרוח. אני קורא לאלוהים להעיד עליי שחסתי עליכם, ולכן לא באתי עוד פעם לקורינתוס. לא שאדונים אנו על אמונתכם, אלא פועלים אנו איתכם למען שמחתכם, שכן באמונה אתם יציבים. השנייה אל הקורינתים ב' גמרתי אומר בליבי שלא אבוא עוד לצער אתכם. שהרי אם אצער אתכם, מי ישמח אותי מלבד מי שגרמתי לו צער? כתבתי את הדבר הזה כדי שבבואי לא יצערוני אלה אשר צריך הייתי לשמוח בהם. ובוטח אני בכולכם ששמחתי היא שמחת כולכם. כתבתי לכם מתוך מצוקה רבה ועוגמת לב ובדמעות רבות, לא כדי לצער אתכם, אלא כדי שתדעו מה רבה אהבתי עליכם. ואם מישהו גרם צער, הרי לא אותי צייר, אלא את כולכם, לפחות במידת מה, כדי שלא להגזים. די לו לאיש כזה התוכחה הזאת מעת הרבים. ובכן, להפך, עדיף שתסלחו לו ותנחמוהו, למען לא יתמוטט האיש מרוב צער. על כן אני מבקש מכם שתוכיחו לו את אהבתכם. לשם כך גם כתבתי, להיווכח אם מצייתים אתם בכל הדברים. ואיש אשר תסלחו לו על איזה דבר, גם אני אסלח לו. כי גם מה שאני סלחתי, אם סלחתי על דבר מה, הרי סלחתי למענכם לנוכח המשיח. כדי שלא יערים עלינו השטן, שכן מזימותיו לא נעלמו מאיתנו. כאשר באתי לתרועס לבשר את בשורת המשיח, גם נפתח לי פתח מטעם האדון. אך לא היה מנוח לרוחי, מפני שלא מצאתי את טיטוס אחי. אז נפרדתי מהם ויצאתי אל מקדוניה. אבל תודה לאלוהים המוביל אותנו במסע ניצחון במשיח, ומפיץ על ידינו את ניחוח דעת אלוהים בכל מקום. הלא ניחוח המשיח אנחנו לאלוהים, בקרב הנושאים
ובקרב העובדים. לאחרונים, ריח של מוות אלי מוות. לראשונים, ריח של חיים אלי חיים. ומי הראוי לכך? הרי אין אנו כמו הרבים העושים מסחר בדבר אלוהים, אלא לנגד עיני אלוהים, ביושר לב ומטעם אלוהים, במשיח אנו מדברים. השנייה אל הקורינטים, ג' האם נתחיל שוב לשבח את עצמנו, או שמה זקוקים אנו, כאחרים, לאגרות שבח עליכם או מכם? הרי אתם איגרתנו הכתובה בליבנו, וכל אדם מכיר אותה וקורא אותה. רואים בבירור שאתם איגרת המשיח הנעזרת על ידינו, כתובה לא בדיו, אלא ברוח אלוהים חיים, לא על לוחות אבן, אלא על לוחות של לב בשר. ובגלל המשיח יש לנו ביטחון כזה באלוהים. לא שאנחנו בעצמנו מוכשרים באופן שנחשוב כאילו משהו נובע מעצמנו, אלא שכושרנו בא מאת אלוהים. הוא הכשיר אותנו להיות משרתים של ברית חדשה, לא של אות כתובה, אלא של הרוח, שכן האות ממיתה, אבל הרוח מחיה. ואם שירות של משטר המוות, החקוק אותיות באבן, נמלא כבוד עד כדי כך שבני ישראל לא יכלו להביט אל פני משה בגלל זיו פניו החולף, האם שירות של משטר הרוח לא ימלא כבוד על אחת כמה וכמה? הרי אם שירות ההרשאה לובש כבוד, כל שכן מרבה להתעלות בכבוד שירות ההצדקה. הן אפילו מה שלבש כבוד, כבודו היה לעין בגלל הכבוד הנעלה יותר. ועם מה שבטל לבש כבוד, הבלתי חולף, נכבד על אחת כמה וכמה. לכן בהיות לנו תקווה כזאת, יתר עוז לנו. ואין אנו כמשה ששם מסווה על פניו, כדי שבני ישראל לא יתבוננו אל קץ הדבר המתבטל. ברם, ליבותיהם קהו, כי עד היום הזה, בקוראם בברית הישנה, נשאר אותו המסווה בלתי מסולק, שכן במשיח הוא מתבטל. עד היום הזה, כאשר הם קוראים את דברי משה, המסווה מונח ליבם. אך כאשר יפנה ליבם אל האדון, יוסר המסווה. האדון הוא הרוח, ובאשר רוח האדון, שם החירות. אבל אנחנו כולנו בפנים מגולים, רואים במראה את כבוד האדון, ונהפכים לאותו צלם, מכבוד אל כבוד, כמו מיד האדון, הרוח. השנייה אל הקורינטים, דלת. השירות הזה הופקד בידינו כפי שגם רוחמנו, לכן אין אנו מתייאשים. סילקנו ידינו ממעשה הסתר המבישים. אין אנו הולכים בדרכי מרמה, ואיננו מסלפים את דבר אלוהים. אלא מגלים אנו את האמת, ובכך אנו ממליצים על עצמנו לפני מצפונו של כל אדם לנגד עיני אלוהים. אך אם נסתרת בשורתנו, נסתרת היא לעובדים. אל העולם הזה עיוורת שכלם של הבלתי מאמינים, לבל יזרח עליהם אור הבשורה של כבוד המשיח אשר הוא צלם האלוהים. הרי לא על עצמנו אנו מכריזים, אלא על המשיח ישוע כאדון, ואילו על עצמנו כעל עבדיכם למען ישוע. האלוהים האומר יופע אור מחושך, הוא הגיע אור בליבנו להאיר דעת על אודות כבוד אלוהים אשר בפניו של המשיח. ברם, האוצר הזה נתון לנו בכלי חרס, כדי שיהיה הכוח הנשגב מאת אלוהים ולא מידינו אנו. נלחצים אנחנו מכל עבר, אך איננו רצוצים, נבוכים, אך לא נואשים, נרדפים, אך לא נטושים, מושלחים ארצה, אך לא נשמדים. ותמיד נושאים אנו בגוף את מות ישוע, כדי שגם חיי ישוע יתגלו בגופנו. כי אנחנו החיים נמסרים תמיד למוות בעבור ישוע, כדי שגם חיי ישוע יתגלו בבשרנו בן התמותה. לפיכך, בנו פועל המוות, ובכם החיים.
מכיוון שיש לנו אותה רוח של אמונה, ככתוב, האמנתי כי אדבר, גם אנחנו מאמינים ולכן גם מדברים. ביודענו כי הוא אשר הקים לתחייה את האדון ישוע, יקים גם אותנו עם ישוע ויציגנו עמכם. אכן, הכל למענכם. וכך, בשל החסד ששפע בגלל הרבים, תרבה ההודיה לכבוד אלוהים. לכן, אין אנו מתייאשים, ואף על פי שהאדם החיצוני שלנו הולך ובלה, האדם הפנימי שלנו מתחדש יום-יום. הנצרתנו הקלה של הרגע מכינה לנו כבוד עולמים גדול ורב עד מאוד. ואין אנו צופים אל הדברים הנראים, אלא אל אשר אינם נראים, כי הדברים הנראים לשעה הם, אבל הבלתי נראים לעולמים. השנייה אל הקורינטים, היי. אנו יודעים שאם יהרס בית משכננו הארצי, יש לנו בניין מאת אלוהים, בית שאינו מעשה ידיים, והוא בשמיים לעולמים. הן בזה, במשכננו הארצי, נאנחים אנו ועזים כיסופינו ללבוש גם את ביתנו אשר מן השמיים. אם אמנם נמצא עוד לבושים ולא ערומים, כי גם בהיותנו במשכננו כעת, נאנחים אנו מכובד המסע. שהרי איננו חפצים להתפשט, אלא להוסיף לבוש, באופן שהכפוף למוות ייבלה על ידי החיים. ואלוהים הוא אשר הכין אותנו לכך ונתן לנו את ערבון הרוח. על כן מלאי ביטחון אנו בכל עת, ויודעים כי בהימצאנו בגוף רחוקים אנו מן האדון. שכן על פי אמונה אנחנו מתהלכים ולא על פי מראה עיניים. ואולם מלאי ביטחון אנו ומעדיפים לצאת ממשכן הגוף ולבוא הביתה אל האדון. לכן גם שואפים אנו להיות רצויים לפניו, בין שאנו במשכננו, בין שאנו מחוצה לו. כי כולנו חייבים להיראות לפני כס המשפט של המשיח, למען יקבל כל אחד כפי המעשים שעשה בעת היותו בגוף, עם טוב ועם רע. מתוך הכרת יראת אדוני, אנחנו מדברים על לב בני אדם כדי לשכנעם. גלויים אנו לאלוהים, ואני מקווה שאנחנו גלויים גם לעיני מצפונכם. אין אנו שוב משבחים את עצמנו לפניכם, אלא נותנים בידיכם סיבה להתגאות בנו, כדי שיהיה לכם מה להציב נגד האנשים המתגאים במראה פנים ולא במה שבלב. ואם יצאנו מדעתנו, הרי זה למען אלוהים, ואם מפוכחים אנו, הרי זה למענכם. שכן אהבת המשיח דוחקת בנו, בהכירנו שאחד מת בעד הכל, לכן הכל מתו. ובעד הכל הוא מת, כדי שאלה החיים לא יחיו עוד למען עצמם, אלא למען זה אשר מת וקם באדם. על כן, מעתה איננו מכירים איש על פי ראות אנושית, וגם אם הכרנו את המשיח על פי ראות אנושית, הרי כעת איננו מכירים אותו עוד באופן כזה. על כן, מי שנמצא במשיח הוא בריאה חדשה. הישנות עברו, הנה נהיו חדשות. והכל מאת האלוהים שריצה אותנו אליו על ידי המשיח ומסר לנו את שירות הריצוי. כלומר, אלוהים היה במשיח מרצה את העולם אל עצמו מבלי לחשוב להם את עוונותיהם, והוא שם בנו את דבר הריצוי. לכן שגרירי המשיח אנו, ואלוהים כמו מפציר באמצעותנו. ובכן, מפצירים אנו בשם המשיח, התרצו נא לאלוהים. את זה אשר לא ידע חטאת, עשה לחטאת בעדנו, כדי שאנו נלבש את הצדקה של אלוהים בו. השנייה אל הקורינטים, וו. כיוון שאנחנו שותפים לפאולו, אנו גם מבקשים מכם, אל נא תקבלו לריק את חסד אלוהים. הן הוא אומר, בעת רצון עניתיך, וביום ישועה עזרתיך. הנה אתה את רצון, הנה אתה יום ישועה. אין אנו שמים מכשול בשום דבר, פן יהיה שירותנו לשמצה.
אדרבה. בכל דבר אנחנו מציגים את עצמנו כמשרתי אלוהים, ברוב סבלנות, בצרות, במחסור, במצוקות, במכות, בבתי כלא, במהומות, בעמל, בלילות ללא שינה, בצומות, בתהורה, בדעת, באורך רוח, בנדיבות לב, ברוח הקודש, באהבה אמיתית, בדיבור אמת, בגבורת אלוהים, בנשק הצדק שבימיננו ובשמאלנו, בכבוד ובקלון, בשם רע ובשם טוב, כאילו מתאים, אך אנו נאמנים, כאילו בלתי מוכרים, אך אנו מוכרים, כמתים והנה אנו חיים, כנענשים ולא מומתים, כנעצבים אך שמחים תמיד, כעניים אך מעשירים את הרבים, כחסרי כל ועם זאת יש לנו הכל. קורינטים, דיברנו עליכם בכנות ונהגנו ברוחב לב. לא צר לכם המקום בלבבינו, בלבבכם צר המקום. השיבו את אותו הגמול, כאל בניי אני מדבר, והתנהגו ברוחב לב גם אתם. אל תרתמו לעול אחד עם הבלתי מאמינים, כי איזו שותפות לצדקה עם אבלה? ומה ראות יש לאור עם חושך? מה הסכמה יש למשיח עם בלי יעל? או מה חלק למאמין עם מי שאינו מאמין? ומה קשר יש להיכל אלוהים עם אלילים? הן אנחנו, היכל אלוהים חיים, כפי שאמר אלוהים, ושכנתי בתוכם, והתהלכתי בתוככם, והייתי להם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. על כן, צאו מתוכם והיברו, נאום אדוני, ותמה אל תיגעו, ואני אקבל אתכם. והייתי לכם לאב, ואתם תהיו לי לבנים ולבנות, נאום אדוני צבאות. השנייה אל הקורינטים, זין. לכן חביביי, בהיות לנו ההבטחות האלה, נטהר את עצמנו מכל טומאת גוף ורוח, ונשלים קדושתנו ביראת אלוהים. הרחיבו לנו לבבכם. לא עשינו עוול לאיש, לא גרמנו נזק לאיש, לא רימינו איש. אינני מדבר מתוך כוונה להרשיע, שהרי כבר אמרתי שאתם בליבנו, גם לחיים, גם למוות. רב ביטחוני בכם, גדולה גאוותי בכם, מלאתי נחמה ואני שופע שמחה בכל צרתנו. הן גם כאשר באנו למקדוניה לא היה מנוח לגופנו, אלא צרות מכל עבר, מאבקים מחוץ וחששות מבית. אבל אלוהים, המנחם את הנדכאים, ניחם אותנו בבואו של טיטוס, ולא בבואו בלבד, אלא גם בנחמה שהוא נוחם בכם, שכן סיפר לנו על כיסופיכם, על רוב צערכם, על הקנאה שאתם מקנאים לי, ולכן שמחתי עוד יותר. הן גם אם העצבתי אתכם באיגרתי, אינני מתחרט. גם אם התחרטתי, אני רואה שהאיגרת ההיא העציבה אתכם, אף כי רק לזמן מה. כעת אני שמח, לא על שנעצבתם, אלא על שהעצב הזה הביא אתכם לידי תשובה. כי נעצבתם כרצון אלוהים, באופן שלא נגרם לכם שום נזק על ידינו. הן העצב שהוא כרצון אלוהים, מעורר לי תשובה אשר תוצאתה ישועה, ועל עצב כזה אין להצטער. אבל העצב כדרך העולם גורם מוות. ראו מה עורר בכם העצב הזה אשר כרצון אלוהים. הוא עורר בכם חריצות, התנצלות, התלהטות, יראה, כיסופים, קנאה, נכונות לעשיית דין. מכל הבחינות הוכחתם שאין בכם דופי בעניין ההוא. ובכן, גם כשכתבתי עליכם, לא כתבתי למען זה שעשה את הרעה, ולא למען זה שסבל את הרעה, אלא למען תיווכחו לדעת, לנוכח האלוהים, מהי מסירותכם לנו. לכן נוחמנו, אבל הרבה יותר משנוחמנו, שמחנו בשמחת טיטוס. שכן כולכם גרמתם לו נחת רוח. אם במידת מה התגאיתי בכם לפניו, לא התאכזבתי. אלא כשם שתמיד דיברנו עליכם אמת, כן גם דברי התגאותנו לפני טיטוס הוכחו כאמת. הוא רוכש לכם אהבה רבה עד מאוד,
כי זוכרו את הציות של כולכם כשקיבלתם אותו ביראה ובחרדה. אני שמח שבכל דבר אני בטוח בכם. השנייה אל הקורינטים, ח'. ועתה אחי, נספר לכם על חסד אלוהים שהואצל בקהילות מקדוניה. פעמים רבות עמדו במבחן הצרות, ומתוך שפעת שמחתם ועומק עניותם, גאה עושר נדיבותם. הריני מעיד כי נדבו כפי יכולתם ויותר מכפי יכולתם, ובהפצרות רבות ביקשו מאיתנו את הזכות להשתתף בעזרה לקדושים. ולא כפי שציפינו, אלא קודם הקדישו את עצמם לאדון, ואחר כך לנו כרצון אלוהים. על כן ביקשנו מטיטוס, כי כשם שהקדים והתחיל, כן גם ישלים בקרבכם את מעשה החסד הזה. וכשם שאתם שופעים בכל, באמונה, בהטפה, בדעת, בכל שקידה, ובאהבה אשר עוררנו בכם, שפעו גם בחסד הזה. אינני מדבר בדרך של פקודה, אלא שעל ידי חריצותם של אחרים, אני בוחן גם את אמיתות אהבתכם. הן יודעים אתם את מעשה החסד של אדוננו ישוע המשיח, שבהיותו עשיר נעשה אני למענכם, כדי שתעשירו אתם על ידי עניותו. מחווה אני את דעתי בעניין זה, שכן הדבר יועיל לכם. אתם אשר לפני שנה הקדמתם והתחלתם לא רק לעשות, אלא גם לרצות. אבל כעת השלימו גם את המעשה, כדי שתהיה השלמת המעשה מתוך מה שמשגת ידכם, כפי שהייתה הנכונות לרצות. שהרי אם קיימת הנכונות, רצויה היא לפי מה שיש ביד איש, לא לפי מה שאין בידו. אין זה כדי שתהיה לאחרים רווחה ולכם מחסור, אלא לשם השוויון. כעת השפע שלכם ימלא את מחסורם, כדי שבעת הצורך ימלא השפע שלהם את מחסורכם אתם, וכך יקוים השוויון. כפי שכתוב, ולא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר. תודה לאלוהים הנותן בלב טיטוס את אותה חריצות למענכם, כי אכן שמע לבקשה ומתוך חריצותו היתרה הלך עליכם מרצון. יחד איתו, שלחנו את האח אשר שם טוב לו בכל הקהילות על חלקו בהכרזת הבשורה. ולא עוד, אלא שהקהילות בחרו בו להיות חברינו למסע בהבאת התרומה הזאת, שירות שאנו עושים לכבוד האדון מתוך נכונותנו אנו. ואנחנו נשמרים מלתת לאיש פתחון פה נגדנו על דבר התרומות הרבות שאנו מופקדים עליהן. שכן, נותנים אנו דעתנו לנהוג ביושר לא רק לפני האדון, אלא גם לפני בני אדם. שלחנו איתם את אחינו, אשר פעמים רבות ובדברים רבים הוכחה לנו חריצותו. ועתה, חריצותו רבה עוד יותר, בגלל האמון הרב שהוא נותן בכם. אשר לטיטוס, שותפי הוא ועובד איתי למענכם. אשר לאחינו, שליחי הקהילות הם לתפארת המשיח. על כן, לעיני הקהילות, הראו להם את אהבתכם והוכיחו את צדקת גאוותנו בכם. השנייה אל הקורינטים, ט'. בנוגע לשירות למען הקדושים, אינני צריך לכתוב עליכם. כי יודע אני את נכונותכם, אשר בגללה אני מתגאה בכם לפני אנשי מקדוניה, ואומרי שאחיה הייתה נכונה כבר לפני שנה, ואומנם הלהט שלכם עורר את רובם. אבל שלחתי את האחים מתוך כוונה שגאוותנו בכם לא תהיה לריק בעניין הזה, וכדי שתהיו מוכנים כפי שאמרתי. הלא אם יבואו עם אנשים ממקדוניה, וימצאו שאינכם מוכנים, אזי אנחנו, שלא לומר אתם, נבוש בפיתחון הזה. על כן מצאתי לנחוץ לבקש מהאחים כי יקדימו לבוא עליכם, ויסדרו את עניין התרומה שהבטחתם, למען תהיה מוכנה מתוך נדיבות ולא מתוך קמצנות. הן הזורע בצמצום יקצור בצמצום, והזורע בנדיבות יקצור בשפע. כל איש כפי שידבנו ליבו ייתן, לא מתוך צער או הכרח, שהרי את הנותן בשמחה אוהב אלוהים.
ואלוהים יכול להשפיע עליכם כל חסד, כדי שיהיה לכם תמיד די צורככם בכל דבר, והותר לכל מעשה טוב. ככתוב, פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. והנותן זרע לזורע ולחם לאוכל, ייתן לכם זרע בשפע וירבה פרי צדקתכם. ותעשירו בכל דרכי נדיבות שתביא לידי הודיה לאלוהים בגללנו. שכן עשיית השירות הזה לא רק תמלא את מחסור הקדושים, אלא גם תעורר הודיה רבה לאלוהים. בגלל השירות הזה שעמד במבחן, ישבחו את אלוהים על ציותכם לבשורת המשיח והודעתכם בה, ועל השתתפותכם הנדיבה בעזרה להם ולכל. והם מתוך כיסופים עליכם התפללו בעדכם, הודות לחסד אלוהים ששפע בקרבכם. לאלוהים התודה על מתנתו העצומה מספר. השנייה אל הקורינטים, יוד. אני עצמי, שאול, מפציר בכם בנועם המשיח ובענוותו. אני אשר בעומדי לפניכם, חלוש אנוכי, אך בהיעדרי מפניכם, נועז אני כלפיכם. מבקש אני שבהיותי אצלכם לא אצטרך לנהוג בעוז, באותו ביטחון שאני מתכוון לצאת בו נגד כמה אנשים החושבים אותנו למתנהגים על פי מחשבת בשר ודם. אמנם חיים אנו כבשר ודם, אך אין אנו נלחמים כדרך בשר ודם. שכן כלי מלחמתנו עוצמתם אינה מבשר ודם, אלא עוצמת אלוהים בהם להרוס מבצרים. אנחנו ממוטטים תחבולות וכל דבר רם שמתנסה נגד דעת אלוהים, ומכניעים כל מחשבה לשם ציות למשיח, ומוכנים להעניש על כל הפרת משמעת כאשר תושלם משמעתכם אתם. לפי מראה חיצוני בוחנים אתם את הדברים. אם מישהו בטוח בעצמו שהוא שייך למשיח, יחזורנה וייתן דעתו על זאת. כשם שהוא שייך למשיח, כן, גם אנחנו. וגם אם אתגאה קצת יותר מדי בסמכות אשר נתן לנו האדון לבנות ולא להרוס, לא אבוש. אין כוונתי להיראות כמאיים עליכם באגרות. יש אומרים, אגרותיו אומנם מרשימות ותקיפות, אך בעומדו לפנינו בגופו, הרי הוא חלש ודברו חסר ערך. האומר כך, ידענה את זאת. כדרך שאנחנו בעומר על ידי אגרות בעת היעדרנו, כן אנחנו גם במעשה בעת נוכחותנו. אין אנו מייזים לכלול עצמנו עם כמה מאותם אנשים המשבחים את עצמם. גם לא נעז להשוות עצמנו עליהם. הללו מודדים את עצמם כשהם משמשים קני מידה לעצמם ומשווים את עצמם לעצמם, ואינם אלא חסרי בינה. אנחנו לא נתגאה יותר מן המידה, אלא במידה ההולמת את התחום שהקצה לנו אלוהים, תחום המגיע גם עדיכם. אין אנו משיגים גבול כאילו לא הגענו עדיכם, שהרי גם עליכם הגענו עם שורת המשיח. אין גאוותנו חורגת מן המידה באופן שנתגאה בעמלם של אחרים. אבל מקווים אנו כי בגדול אמונתכם נגדל בקרבכם במלוא המידה הנתונה לנו. עד כדי לבשר את הבשורה במקומות אשר מעבר לאזורכם, ולא נתגאה במה שכבר נעשה בתחומם של אחרים. המתהלל יתהלל באדוני, כי לא המהלל את עצמו מהימן, אלא מי שאדוני מהללו. השנייה אל הקורינטים, יוד א'. מי ייתן ותסבלוני על איוולת מה? ואולם אתם סובלים אותי. מקנה אני לכם קנאת אלוהים, כי הארסתי אתכם לאיש אחד, למשיח, כדי להציגכם בתולה טהורה לפניו. אך חוששני שמא תודחנה מחשבותיכם מן הפשטות שבמשיח, כמו שערה לחווה כאשר הדיח אותה הנחש בעורמתו. שכן אם בא מישהו ומכריז לכם על ישוע אחר אשר לא הכרזנו, או בקבלכם רוח שונה מזו שניתנה לכם, או בשורה שונה מזו שקיבלתם, אזי אתם סובלים אותו היטב. סבורני שאינני נופל במאומה מאותם שליחים מעולים, וגם אם בער אני בדיבור, אינני בער בדעת,
אלא בכל, בכל דבר, הראינו לכם את זאת. השפלתי את עצמי כדי לרומם אתכן בבשרי לכם את בשורת אלוהים בחינם. האם חטא עשיתי בכך? מקהילות אחרות נטלתי, מהם לקחתי שכר כדי לשרת אתכם. וכאשר הייתי אצלכם וחסר לי דבר מה, לא הייתי למעמסה על איש, כי האחים שבאו ממקדוניה נתנו לי די צורקי. ובכל דבר נשמרתי שלא אהיה למסע עליכם, וכן אמשיך ואשמר. כשם שאמת המשיח בי, כן הגאווה הזאת לא תישלל ממני בגלילות החיה. ומדוע? האם משום שאינני אוהב אתכם? האלוהים יודע. אבל את אשר אני עושה, גם אוסיף לעשות, כדי להסיר אילה מידי המבקשים אילה להשתוות לנו בדבר שהם מתגאים בו. הרי אנשים כאלה שליחי שקר הם, פועלי רמייה המתחפשים לשליחי המשיח. ואין לתמוה על כך, שהרי השטן עצמו מתחפש למלאך אור. על כן, אין רבותה בכך שגם משרתיו מתחפשים למשרתי הצדק. סופם יהיה כפי מעלליהם. אני חוזר ואומר, אל יחשבני איש לכסיל, אבל אם אכן כזה אני בעיניכם, ככסיל קבלו אותי, כדי שגם אני אתגאה כמעה. בדברי כך, לא כדרך האדון אני מדבר, אלא כמו באבילות, בביטחון הגאווה הזאת. ומאחר שרבים מתגאים כדרך בשר ודם, אתגאה גם אני. שהרי בשמחה אתם סובלים את האבילים, אתם החכמים. אם מישהו משעבד אתכם, מחרסם בכם או שק אתכם, מתנסע לכם או סותר לכם על הפנים, אתם סובלים זאת. בתחושת בושה אני אומר זאת, כאילו היינו אנחנו חלשים. ואולם בכל דבר שיעז איש, ואני מדבר באבילות, ארהיב עוז גם אני. עברים הם, כן גם אני. ישראלים הם, כן גם אני. צאצאי אברהם, כן גם אני. משרתי המשיח הם, כאבי לדבר, אני עוד יותר. בעמל, אני יותר מהם. בבתי כלא, אני יותר. במלכות, אני הרבה יותר. בסכנת מוות, פעמים רבות. חמש פעמים הלקוני היהודים 40 חסר אחת. שלוש פעמים הולקתי בשוטים. פעם אחת נרגמתי באבנים. שלוש פעמים נטרפה ספינתי. פעם שהיתי במים במשך יממה. נתנסיתי במסעות רבים, בסכנות על פני נהרות, בסכנות מפני שודדים, בסכנות מבני עמי, בסכנות מן הגויים, בסכנות בעיר ובמדבר ובים, בסכנות בקרב אחי שקר, בעמל ובתלאה, בלילות רבים ללא שינה, ברעב ובצמה, בצומות הרבה, בקור ובערום. ומלבד דברים אחרים, התורח הבא עלי יום יום, הדאגה לכל הקהילות. מי יחלש ואני לא אחלש עמו, מי ייקשל וליבי אינו בוער. אם מן הראוי להתגאות, אתגאה בדברים הנוגעים לחודשתי. האלוהים ואבי האדון ישוע, הוא המבורך לעולמים, יודע שאינני משקר. בדמשק הציב המושל מטעם המלך הרטס שמירה על העיר כדי לתופסני. אלא שהורידוני בסל דרך חלון אשר בחומה ונמלטתי מידיו. השנייה אל הקורינטים, י"ב. אני נאלץ להתגאות. אמנם אין בזה מועיל, אך אפנה לחזיונות ולהתגלויות אשר מאת האדון. אני מכיר איש במשיח, אשר לפני 14 שנים נלקח אל הרקיע השלישי. אינני יודע אם בגופו או מחוץ לגופו, האלוהים יודע. אני מכיר איש כזה. אינני יודע אם בגופו או מחוץ לגופו, האלוהים יודע, אשר נלקח אל גן עדן ושמע מילים שאין לבטען, שאסור לאדם למללן. באיש כזה אתגאה, אך בי עצמי לא אתגאה, זולתי בחולשותיי. גם אם ארצה להתגאות, לא אהיה בחזקת כסיל, שכן אדבר אמת, אבל נמנע אני, פן יחשבוני ליותר ממה שרואים בי או שומעים ממני. וכדי שלא אתנסה בגלל ההתגלויות הנעלות, ניתן לי קוץ בבשרי, מלאכו של השטן, להקוטני כדי שלא אתנסה.
על זאת התחננתי 3 פעמים אל האדון להסירו ממני, אך הוא אמר לי, די לך חסדי, כי בחולשה תושלם גבורתי. על כן בשמחה רבה אתגאה בחולשותיי, כדי שתשרה עליי גבורת המשיח. משום כך מרוצה אני בחולשות, בחרפות, במצוקות מחסור, ברדיפות ובצרות הבאות עליי למען המשיח, כי כאשר אני חלש, דווקא אז חזק אני. כסיל נהייתי, אתם מלצתם אותי. הן מן הראוי היה שאקבל את שבחי מכם, כי אינני נופל בשום דבר מן השליחים המעולים, אף שכאין וכאפס אנוכי. הרי אותות ההיכר של השליח נעשו בקרבכם במלוא סבלנות, באותות ובמופתים ובגבורות. ובמה נגרעתם לעומת שאר הקהילות? זולתי בזה שאני עצמי לא הייתי לכם למעמסה? סלחו נא לי את העוול הזה. הרי אני מוכן לבוא עליכם פעם שלישית, ולא אהיה לתורח עליכם, שכן אינני מבקש את אשר לכם, אלא אתכם. הלא הבנים אינם חייבים לאצור אוצרות להוריהם, אלא ההורים לבניהם. ואני בשמחה אתן גם את מה שיש לי, וגם את עצמי למען נפשותיכם. אם אני אוהב אתכם במידה יתרה, התאהבו אותי במידה פחותה? כן, אני לא הייתי למעמסה עליכם, אך הועיל ואני איש ערמומי, לחדתי אתכם בעורמה. הגידו לי, האם הונתי אתכם על ידי איש מהאנשים אשר שלחתי עליכם? ביקשתי מטיטוס ושלחתי איתו את האח. האם טיטוס הונה אתכם? האם לא התהלכנו לפי אותה רוח? האם לא באותה דרך? זה מכבר סבורים אתם שאנחנו מגינים על עצמנו לפניכם. ובכן, לפני אלוהים, במשיח אנחנו מדברים. והכל חביביי כדי שתיבנו. חושש אני שבבואי לא אמצא אתכם כלבבי, ואתם לא תמצאוני כלבבכם. שמא אמצא מריבה, קנאה, רוגז, תחרות, דיבה רעה, רכילות, יהירות ואנדרלמוסיה. ושמה בשובי עליכם ישפילני אלוהי אצלכם, ואתאבל על רבים אשר חטאו כבר, ולא חזרו בתשובה על הטומאה והזנות והזימה שעשו. השנייה אל הקורינטים, י' ג' זו הפעם השלישית אבוא עליכם, על פי 2 עדים או על פי 3 עדים יקום דבר. בהיותי אצלכם בפעם השנייה, כבר אמרתי, ואתה, כשאינני עמכם, אני מקדים ואומר לאותם אנשים אשר חטאו בעבר, ולכל השאר, שאם אבוא שוב, לא אחוס. שכן מבקשים אתם להיווכח אם המשיח מדבר בי, המשיח אשר אינו חלש לפניכם, כי אם חזק בקרבכם. ואף כי נצלב כשהיה חלש, הוא חי בגבורת אלוהים. אמנם גם אנחנו חלשים בו, אך נחיה איתו בגבורת אלוהים המכוונת עליכם. נסו את עצמכם אם עומדים אתם באמונה. בחנו את עצמכם. או שמה אתם עצמכם אינכם מבחינים שהאדון ישוע בקרבכם? אם אמנם לא נכשלתם אתם במבחן. אבל מקווה אני שתכירו כי אנחנו לא נכשלנו. ואנחנו מתפללים לאלוהים שלא תעשו שום רע. לא כדי שאנחנו נראה מהימנים, אלא כדי שאתם תעשו את הטוב, ואנחנו נהיה כבלתי מהימנים. הרי אין אנו יכולים לעשות מאומה נגד האמת, אלא בעד האמת. אנו שמחים כאשר אנחנו חלשים ואתם חזקים. וזוהי גם תפילתנו, שתבואו לידי תיקון. על כן כתבתי את הדברים האלה בהיותי רחוק מכם, כדי שבהיותי אצלכם לא אצטרך לנהוג בחומרה על פי הסמכות שנתן לי האדון, לבנות ולא להרוס. סוף דבר אחי, שמחו, תקנו את עצמכם והתעודדו, היו לב אחד, חיו בשלום, ואלוהי האהבה והשלום יהיה עמכם. ברכו לשלום איש את רעהו בנשיקה קדושה. כל הקדושים דורשים לשלומכם. חסד האדון ישוע המשיח ואהבת האלוהים והתחברות ברוח הקודש עם כולכם.